אני חייב לספר לכם. התקשרה אליי בחורה עכשיו מיבנה. הבן שלה ביום שבת בן 12 קיבל פרקוסים בבית כנסת. פרקס הילד. עכשיו בית חולים בסדרת טיפולים. הוא בגיל שנה קיבל חיסון. ומאז החיסון, כל המערכת שלו, החיסונית, נפגעה. והוא עכשיו רוצה, רוצים בבית חולים להוריד לו את הטחול. יש לו בעיה בקרישות הדם. אין לו, הוא לא... רוצים להוריד לו את הטחול ולנסות לו איזה משהו ניסיוני. היה לו חלום אחד, לדבר איתי. זה היה החלום שלו, בבית חולים עכשיו, בסדרת טיפולים. הוא היה לו חלום לדבר איתי. אז אמא שלו אמרה לו, מה הבעיה, נשיג לך את הרב. הוא אמר, לא, אי אפשר להשיג את הרב. לא תשיגו לי אותו. זה לא, לא תשיגו לי. אז היא אמרה, אתה תראה שנשיג לך. ועכשיו באותו דיברתי איתו. אני אומר לו, מה? למה שלומך, הרב? אני אומר לו, בסדר. מה, זה אתה, הרב? אמרתי לו, כן, צדיק שלי. מה זה מתוק, ילד? כמעט עם דמעות הייתי. אחרי שתי דקות שיחה איתו ככה, ניתקתי איתו, אז אמא שלו אומרת לי, אתה יודע, הרב, מה החלום שלו? אמרתי לה, מה? לפגוש אותך. הוא כל היום בבית, כל היום בשיעורים שלך. הוא אומר לנו שיש לו חלום להתחתן עם אישה שתביא לו 10 ילדים. אז אמא שלו אומרת לו, למה? הוא אומר לה, אני רוצה שיהיה לי הרבה ילדים, ואני גם אקנה לה אוטו כזה גדול שיהיה עם 10, ואני לא אסע באוטו הזה. אז היא אומרת לו, ילד בן 12, למה לסע באוטו הזה? אז הוא אומר לה, אני רוצה אוטו ספורט. אז היא אומרת לו, למה אתה רוצה אוטו ספורט? אני רוצה אוטו ספורט מרשים. אומרת לו, למה? אומר, כי אנשים, הדור שלנו, ילד בן 12, אומר לה, הדור שלנו אוהב שופרוני. וכשאני אסתובב בשכונה עם האוטו הזה, כל הילדים יבואו אליי, ככה אני אחזיר אותם בתשובה. אני רוצה להיות רב גדול עם אוטו ספורט. הם יראו את אוטו ספורט שלי, הם יגידו, וואה, הנה עוד ספורט. אני אגיד לה, בוא, בוא, כנס, ואני אתחיל לדבר איתו תורה, אני אחזיר אותו בתשובה ככה. אני רוצה לבנות כולל, שיהיה לי כסף, לבנות מקום של תורה. ילד בן 12. אני עכשיו בעזרת השם, אני עכשיו אמרתי אחרי, לא אמרתי להם, לא רציתי להשלות אותם. היא עכשיו באיכילוב, באותו לשומר עם הילד, ואמרתי, אני רוצה לפגוש אותו, אבל יש לו חלום נוסף. זה לא חלום נוסף, זה בעצם, הבנתי שזה החלום שעכשיו הוא רוצה שיתגשם לו. עוד שנה יש לו בר מצווה. הוא אמר לי, אמא שלו, מה את רוצה שנעשה בר מצווה? אז היא אמרה לו, נעשה בר מצווה, אירוע. זה הולך פתי, מה תעשי? תעשי מה שאת רוצה, אמא. אין לי בעיה, את רוצה, תעשי, זה שלך. אבל תני לי גם משהו שיהיה שלי. אז היא אמרה לו, מה אתה רוצה? שיעור עם הרב רונן שאול, אבל אני רוצה. אתה יודע איך התרגשתי באוטו? אתה יודע, אני לא יכול להחמיא לעצמי, חביבי ואבוי לי. אבל היום קיבלתי את המחמאה הכי גדולה מילד בן 12. אמא שלו שאלה אותו, למה אתה אוהב את הרב רונן? אז הוא אמר לה, תראי, לא נעים להגיד את זה, כי זה, אני לא שם, אני לא גאה, אני לא אין את הגאה הזאת. אבל אני אגיד לכם מה שהוא אמר, וזה ממש, זה היה לי המחמאה הכי גדולה שקיבלתי. קודם כל הוא אמר, אמא הוא חכם, הוא ממש אומר דברים חכמים, באמת. דבר שני, מה הוא אמר? דבר שני, הוא מדבר בגובה העיניים. אני אוהב את זה. ודבר שלישי, הוא יורה חצים ללב. זה שאתה שומע דבר כזה מילד בן 12, יש לך כוח להמשיך. יש לך כוח, עם כל מה שקורה פה, יש לך כוח להמשיך. ואני בעזרת השם עכשיו מחפש, הקדוש ברוך הוא ימצא לי בעזרת השם, שנזכה, יש לנו שתי תאריכים פנימה עד חג השבועות. שני תאריכים. ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא, אני אמצא בעזרת השם אחרי השיעור הזה, אני כבר אעבוד על זה, כאילו, זה היה בדיוק סיימתי שיחה פה, שחיינו פה את האוטו, סיימתי את השיחה. אז אמרתי, אני אחרי שאני אסיים את השיעור הזה, אני אצא החוצה, אני אתחיל לחפש כמה אנשים, ונעשה לו הפתעה, ככה מתנת הארגון והתורמים של הארגון, נעשה לו שיעור תורה ביבנה, שכל השיעור אני יושיב אותו לידי. אתן לו כזה, שמח אותו. מה יש לנו בחיים, סגי? כן, זה עכשיו בלייב. כן. לא, לילד נעשה הפתעה, אתה אמור כבר יראה את זה עכשיו, בטח. זה כבר לא הפתעה. איך קוראו לו? אילי, איך קוראו לו? אילי? בסדר, אז זה כבר לא יהיה הפתעה. בסדר, וואלה. כבוד הרב, מחר בבוקר יש את הבן שלי פה בר מצווה, אין שייך פה, זה יהיה בשביל לא הפתעה.